ועכשיו, אם יתנו לך את הפרטים של השמות של הילדים, ואיפה הם ילמדו, ומה הם יעשו? אין לך בחירה חופשית אם אתה עושה דבר טוב. אין לך בחירה חופשית. אם אומרים לך את כל העתיד שלך, אז גם אתה לא תגיד אני אלך לטייל, כי אתה רואה את כל העתיד שלך. עכשיו אני אגלה לך סוד, שתדע לך... אז מי שיגידו את כל העתיד שלך? אין לך שום בחירה חופשית. אני אגלה לך עכשיו סוד. מצד האמת, אומרים לך את העתיד שלך. אבל... מה זאת אומרת? מה אמרת? אמרת, אם יגידו לי את העתיד, לפרטי פרטים לא יהיה לי בחירה. נכון? עכשיו תתרכז. בוא נניח שעכשיו אתה הולך להוזה עתידות, הוזה בהי, הוזה עתידות, הוא הוזה את העתיד. למה הוזה עתידות? כי מצד האמת גם אלוהים עוד לא קיבל את ההחלטה מה לעשות. למה הוא לא קיבל את ההחלטה? כי אין לו מנגנון של טוב ורע. אז הוא בכל רגע מחליט רק לפי מה שהוא רוצה. יכול להיות שבעוד שנייה הוא ירצה שאני אפסיק לדבר, הוא ירצה שאני לא יהיה קיים. אין לו, הוא עוד לא החליט, עוד לא, ההחלטה עוד לא התקבלה. לכן אני אומר הוזה עתידות, כי אף אחד עוד לא החליט מה יהיה. דרך אגב, הדרך המהירה ביותר להוכיח לכל הוזה עתידות שהוא הוזה עתידות ושהוא לא חוזה אותם, פשוט מכוונים לו אקדח לראש ושאלים אותו מתי הוא ימות. וזהו. זה הכל. זאת הוכחה שהוא לא יודע מה יהיה. כי אם אומר אני אמות מחר, יורים בו. ואם אומר אני אמות עכשיו, לא יורים בו. בכל מקרה גילינו שהוא לא יודע מה יהיה. כאילו אין דבר, כאילו זה לא בעיה להראות שאף אחד לא יכול לדעת מה יהיה. אפילו על עצמו מתי הוא ימות הוא לא יודע. בכל מקרה בוא נתקדם. עכשיו נגיד שאתה הולך להוזה עתידות, ואז הוא אומר לך מה יקרה לך בעתיד. עכשיו הוא תמיד מדבר איתך בצורה כללית כזאת, אתה יודע, בצורה של... שכאילו יקרה לך משהו טוב, אתה בהתפתחות, אז אתה יודע, כזה דבר שהוא תמיד נכון. כאילו תמיד תוכל להגיד שהוא נכון. אבל עכשיו תתרכז. אותו הוזה עתידות, הוא לא נותן לך את לפרטי פרטים. הוא תמיד מדבר איתך בכללי. עכשיו, אני מכיר מישהו שיכול לתת לך את מה יהיה לך בעתיד לפרטי פרטים. לפרטי פרטים על הרמה של איזה כוס מים תשתה בבוקר. כן. אוקיי. רק שנייה. אמיתי, אבל מה הבעיה אצל הבן אדם הזה שנותן לך את העתיד? אבל מדויק ברמה של איך אתה תחזיק את העת שלך תכתוב. אני. חכה רגע, שנייה. חכה, אבל מה הבעיה אצלו? מה הבעיה אצלו? הבעיה אצלו שברגע שאתה נכנס ותתרכז פה משהו מסוים, ברגע שאתה מתחיל לנבא את העתיד אבל ברמה של פרטי פרטים, אז זה לוקח הרבה זמן, כי הוא כאילו צריך ממש להסריט לך את כל הסרט לפרטי פרטים. כן. וכמה זמן זה לוקח? את הזמן שאתה חי. זאת אומרת, אתה רוצה, אתה מבין? כאילו, אתה רוצה לדעת מה יהיה לך? הנה, עכשיו נגלה לך מה יהיה לך לפרטי פרטים. כאילו, מה שאני בעצם אומר, המציאות היא מגלה לך מה יהיה איתך. עכשיו, בגלל שהיא מגלה לך את זה לפרטי פרטים, לכן זה לוקח את הזמן. הבנתי ולא הבנתי באותה מידה. מה הבנת ומה לא הבנת? הבנתי שכאילו כל ה... בעצם כל המציאות מגלה לי, כאילו כל דבר שאני עושה באותו רגע זה בעצם מה זה בעצם מה שחוזה את העתיד. נכון. מה שקורה בכל שנייה. כן. נכון, זה כמו, יש את התודעה שלך, האני, שהוא חווה אירועים. זה כמו מישהו מקריא לך, מישהו יתחבר לך עם חוט, עם כבל לתודעה ומשדר לך סרט. כן. אבל סרט מדויק של החיים שלך, כאילו מסריט לך את החיים, החיים מסריטים לך אותם. כן. וזהו, אבל זה לפרטי פרטים, כאילו, זה לא... עכשיו, בכל מקרה, בוא נחזור לעניין הקודם. העניין הוא פשוט. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. אם אתה מראש תדע את כל מה שיהיה, החיים לא יעניינו. ולכן... עדיף לא לדעת מה יהיה. עוד פעם, מדי פעם כן צריך לדעת מה יהיה כדי שתוכל לקבל החלטות. כן צריך שיהיה לך רמת ידיעה. כי אם לא היית יודע... תראה, יש פה איזון בין לדעת מה יהיה לבין לא לדעת מה יהיה. מה זאת אומרת? אם לא היית יודע בכלל מה יהיה, לא היית יכול לעשות שום פעולה. נגיד שאתה אוכל, למה אתה אוכל? כי אתה יודע שאם תוכל, יהיה מזה תוצאה. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית יכול להשיג שום מסקנה לגבי העתיד, לא היית עושה שום פעולה. לפי מה אתה מקבל החלטות? לפי דברים שאתה מעריך שיהיה. אתה מעריך שמחר תזרח השמש. אתה מעריך ש... נגיד, אומרים שאתה קם בבוקר, אז אתה מעריך שיש... שאם אתה תדרוך על הרצפה, היא לא תיפול. כי אתה כן יודע מה, יש לך ודאות מסוימת בחיים. אבל אם כל החיים שלך היו ודאים, זה לא היה מעניין. עוד פעם, אם שום דבר לא היה ודאי לך בחיים, לא היה, גם לא היה שום דבר מעניין. כי לא היה לך שום טוב ורע, שום החלטות, שום ספקות. אם לא היית בטוח בכלום, היה לך טוב. ואם היית בטוח בכל דבר, גם היה לך טוב. העניין הוא זה הספק. עכשיו,